מבקש עזרה, הוא לא מתלבט, זה לא כמו אישה, לא יהיה פה גט, למרות שרבנו איזה פעם בכיתה ט'. חוזר מהבסיס, אוסף אותי עם אופניים, 20 דקות שנסיעה מזמין אותי למים. הגעתי הביתה גמור, גד באמת, הכירי את הבבא שלו, אמר שהיא זורמת. קלטתי בחורה במועדון עושה עיניים, אבל החברה שלה צריכה טיפול שיניים. היינו כל החבר'ה, הוא התנדב ראשון, קלט את התמונה, קפץ על הרימון. לא משנה איפה גדלת, כי בכל שכונה יש אחד שמחליט לטוב על התמונה. כבר שנים אני מכיר אותו, לא השתנה, אנחנו מדברים עליו שאומר שרמיה. אפילו סבתא שלי נהנית מסיפורים שהוא מספר. אז מה הוא חופר? יש לו בית רק, מזמין את החברים שלו, נותן אישור לחגוג במיטה של ההורים שלו. פעמיים כבר התחיל את החיים שלי, מטריד את השכנים שלו עם השירים שלה. לא משנה איפה גדלת, כי בכל שכונה יש אחד שמכניס את הצבע לתמונה. כבר שנים אני מכיר אותו, לא השתנה, וכולם אומרים עליו שהוא נשמה.